שלום מיכאל, שלום אביתר, שלום אדם, אנחנו נפגשים לפגישה השבועית בינינו, כשמיכאל בפגישות האלה מציג את התזה שלו כמי ששולט בשפה הרוסית, בשפה האוקראינית, גם בשפה האנגלית, גם בשפה העברית, אולי יש עוד כמה שפות, ובעצמו גם מתעניין מאוד בהיסטוריה צבאית ובמלחמות, חוץ מה... שליטה בשפות. אז מיכאל יציג את פחות או יותר מה שהוא חושב על המלחמה באוקראינה היום, כשהיום זה כמובן גם השלכה אחורה, גם השלכה קדימה, וגם השלכה לאסטרטגיה העולמית ולמדינת ישראל, ואחרי זה אנחנו גם נגיב וגם נביע את דעתנו. אז בבקשה. ככה, שלום רב לצופים היקרים, שלום אביתר, שלום אדם, שלום אורי, שבת שלום לכולם, ושמאחל לעם ישראל שיהיה לנו שבת שקטה ללא בעיות. מה שאני רוצה לדבר היום זה קודם כל להתייחס לנושא הפוליטי פנימוסי, שנפל דבר, בזמנו דיברנו לפני כחודש, כאשר עשיתי איזשהו מצגת, במצגת הצגתי את הכוחות הפועלים בתוך רוסיה, אני אשים את המסך, רואים טוב? מצוין. אז מה שאנחנו רואים כאן זה באמת החבר'ה האלה שנמצאים ככה. אז מה שאנחנו רואים כאן, בזמנו דיברתי, היה לנו את קבוצת המטורללים, בקבוצת המטורללים אנחנו רואים את קדירוב, את זולוטוב ואת פריגוז'ין, כאשר קבוצת המטורללים נשארו כמובן מדוודב, רגוזין, זולוטוב וקדירוב. אני לא יודע כבר אם יש להם קשר בסורוויקין, אבל סביר להניח שיש להם, אבל מי שנודע מהקבוצה הזאת זה היה כמובן וכמובן פריגוז'ין. פריגוז'ין, כמו שאמרתי, שכנראה בתחילת, בין 9-10 לינואר, היה איזשהו מהפך, מיני מהפך בתוך רוסיה, כאשר הגנרליטט הרוסי בראשות שויגו, למעשה, ככל הנראה, הציב איזשהו אולטימטום לפוטין, ופוטין נאלץ לסגת ולתת לגנרליטט את ההובלה של הלחימה. המנודה פריגוז'ין פתח כמובן בעצמו את ערוץ הטלגרם שלו, כאשר הוא בעצמו משתף את הסרטונים, בעצמו הוא מדבר, בעצמו הוא נותן את החוות דעת, הערכות מצב, הוא נמצא בשטח. אגב, כולם נכחו בכינוס של פוטין שהוא ערך לפני כשבועיים, כולם נכחו, בין היתר גם שר הביטחון וגם קדירו וגם זולוטוב, כולם היו שם, חוץ מפריגוז'ין. פריגוז'ין אמר שהיה לו משהו יותר חשוב לעשות, וכנראה הוא היה, כמובן לא כנראה, הוא היה בשטח, ועם אפוד ועם קסדה לבוש, ועם נשק ועם מחסניות, והיה באזור בחמוט. כלומר, הבן אדם הזה מודע, כמו שאמרתי בזמנו, שעכשיו הקצאת התחמושת שאמורה להתבצע לקבוצת וגנר על ידי הצבא לא מתבצע, למעשה פריגוז'ין והארטילריה שלו נכנסו לרעב ארטילרי או רעב פגזים, אני מניח שרוצים, מה שנקרא, לבזבז את פריגוז'ין ואת קבוצת הספירי חרב שלו. זה מלחמה פנימית שמתנהלת. יש הרבה מאוד סרטונים, אתמול הוא פרסם סרטון שהוא מדבר עם מפקד הארטילריה שלו בשטח. הוא אומר לו, תגיד לי, כיצד זה משפיע עלינו בשטח? הוא אומר, שמע, אין לנו פגזים. אולם מתחילים לתת קצת פגזים, אבל אין לנו פגזים. כלומר, פריגוז'ין... פריגוז'ין נמצא במצב מאוד מאוד בעייתי, שבו הוא נאלץ להוכיח על ידי אדם, מבחינת דם, כוונה, על ידי מה שנקרא שופך את דמו, שהוא באמת נאמן לפוטין ונאמן לרוסיה וכו'. הוא מכנה את עצמו ספרטני באחד הסרטונים, לדעתי הוא לא קרא את הספר של הרודייטס, ההיסטוריון, שלמעשה הוא לא הספרטני, בצד השני עם הספרטנים, אבל בכל מקרה שיכנה את עצמו כנדין על עקב אדומות, זה ממש לא משנה, מה שקורה שהוא מנודה והוא בבעיה מאוד מאוד גדולה. זה המצב, גנרליטט הוא הפך להיות מאוד מאוד חזק ומוביל את הלחימה,
כאשר גם הסורדים וכל השאר הקבוצות יצטרכו להתיישר לאור הגנרליזט. אגב, אם אנחנו מסתכלים, על המצב הדומה, הייתי אומר, הייתי משווה את זה, ב-1934 בוצעה הפיכה צבאית על ידי היטלר ואס-אס בגרמניה הנאצית, כאשר היטלר נתן אקדח לרום, לארנסט רום, המפקד האסי, ואמר לו, תשמע, אתה תצטרך להתאבד. רק שהיטלר גרם לו להתאבד, אבל פריגוז'ין מתאבד בשדה קרב, כדי שלא להראות איזה שהם הקשרים ישירים לדבר הזה. בזמנו מי שניצח זה היה אס-אס והגנרלטט, כמו שהגנרלטט בזמנו לא היה ממש חזק, אבל האס-אס ניצח ביחד עם היטלר, וכאן כמובן שויגו וגרסימו הם המנצחים הגדולים בהקבלה עם רוסיה. אנחנו נמשיך הלאה ונתייחס למצב בלחימה. מצב הלחימה כיום מתרכז במספר מישורים. אז ככה, מה שיש לנו, יש לנו מתקפה רוסית שהחלה לפני כ3.5 שבועות, ועיקר המאמץ הוא, אם אנחנו נעבור עם העכבר שלי, כאן יש לנו את הגבול של מחוז דונצק, כאן אנחנו, יש לנו מאמץ של הרוסים להתקדם ולכבוש את מחוז דונצק, אז עם 4 כיוונים אופרטיביים עיקריים. הצפוני ביותר זה איזיום, השני זה בחמוט, ששם זה עיקר הלחימה עם ריכוז כוחות הכי הכי גדול מצד הרוסים, שרוסיה שם ריכזה קרוב ל-60 עד 70 אלף איש, ועם עתודות של 30 אלף איש נוספים כדי למעשה לכבוש את, את האזור הזה. הוא מקבל באמת איזשהו מקום סמלי בלחימה הזאת, מכנים אותו כסטלינגרד וכו'. יש לנו את אזור אבדייבקה ואורחובו, כאשר אורחובו יש לו 2 כיוונים עיקריים, אנחנו נדבר על זה. ככה, נתחיל עם אזור אורחובו, באזור הזפורוז'יה. אז מה שאנחנו רואים, יש לנו התקדמות מכיוון אוגלדר מהדרום, מהכיוון הזה, אורחובו נמצא כאן, ומכיוון מרינקה מהמזרח. למעשה לעשות איזשהם שני גופים לכיוון אחד, לכיוון האגם הזה, ולכבוש את השטח, ולמעשה לאחר מכן להתקדם על הציר הזה, על הציר שאנחנו רואים אותו כאן בצבע צהוב, להתקדם על הציר הזה לכיוון גבולות של מחוז דונייצק. זה מה שקורה, מה שנקרא כיוון אופרטיבי אורחובו. האזור השני שאנחנו נדבר עליו, אנחנו מדברים על אבדייבקה. אבדייבקה זה אזור מבוצר אוקראיני שלא מאפשר התקדמות של הרוסים, שלא מאפשר התקדמות של הרוסים. בכלל, אם אנחנו מסתכלים על ה... כשאנחנו רואים, אוקיי, אז אם אנחנו לוקחים גם את בחמוט, גם את אבדייבקה, גם את אורחובו, מה המטרה של האוקראינים בלחימה הזאת, ומה המטרה של הרוסים? אוקראינים זה מאוד מאוד ברור. זה לבצע קרב נסיגה והשעיה עם שחיקה כוח המקסימלי של התוקף. הם עושים את זה. היחס ההרוגים שאנחנו מדברים עליו, על פי מספר מקורות, ועל פי מקורות אוקראינים זה 1:7, על פי מקורות אמריקאים זה 1:4, 1:5, על פי מקורות הרוסים זה 4:1, כלומר על כל 4 חייל אוקראיני נהרג חייל רוסי אחד. כמובן האוקראיני והרוסי, אני לא מתייחס אליהם כי הרבה מאוד פרופגנדה תמונה בפנים, אני יותר מתייחס לפרסומים של מערב ושל מומחים צבאיים שסימנתי לעצמי, והם אומרים יחס כוחות של 1:4, 1:3, כלומר אבדות גם של הצד האוקראיני בקרב ההגנה הזה, קרב נסיגה והשעיה, הם מאוד מאוד גדולים. בגדול, הרוסים בחודש וחצי האחרונים, כמו שאנחנו רואים, התקדמו קילומטרים בודדים. קצב מאוד מאוד איטי, עם מחיר דמים מאוד מאוד גבוה, שלדעתי, איך אני אגיד לכם, באו לעשות אוטיליזציה לצבא הרוסי או משהו כזה, אין לי מה לומר. מבחינת בחמוט,
בחמוט, לפני כשבועיים הרוסים ביצעו מתקפה מצפון ומדרום. האוקראינים נעטפו באזורים האלה, אנחנו רואים את זה כאן, באזור של השיפולי הערים האלה, גם כאן. ומה שאוקראינים עשו, מה שזלוז'ני עשה, הוא שלח את גנרל סירסקי, הוא הגיע לשטח, ביצע הערכת מצב, ושלח כוחות עתודה, גם בארטילריה וגם הפעם כוח חיר התקפי, כלומר מה שאנחנו רואים, הכוח החיר המסתער, והם הצליחו לייצב את המצב. כרגע במשך 4-5 ימים, הקו הזה הוא לא זז, ועם הרבה מאוד שבועים לרוסים, אני רואה הרבה, כאשר אני חיפשתי האם האוקראינים גם נפלו בשבי, מקרים בודדים בלבד, אחד מהם אפילו ראיתי שהוצא להורג באזור תחילת פברואר, הוציא אותו להורג, כשהוא אמר, נראה לי שלחתי לך גם סרטון אורי, שהוא אמר תהילה לאוקראינה, ואז ירו, למרות שלדעתי תכננו אותו להרוג, אבל נתייחס לזה גם אחר כך. מבחינת בחמוט, הלחימה שם נמשכת, מנקודת מבטי בחמוט ביצע את משימתו, ויש לצאת משם, כאשר בצ'אסוב יאר, כאן באזור הזה, יש להם אזורים מבוצרים נוספים, והם יכולים באמת להתבצר שם, לאשר את הקו, להוציא את הכוחות, לעשות רעינון כוחות, ולתת לרוסים מה שנקרא מנה חדשה של נסיגה והשעיה, שהם עושים את זה עד האוקראינים, זה זאת אומרת, מבחינת בחמוט, הרס טוטלי, עיר לא עיר, אני בהחלט מבין שרוסיה מתייחסת לאוקראינה כשטח באפר, ולא כאזור מחיה לאנשים, ולכן משמיד את הכל בדרכו, ובאזור הצפוני אנחנו רואים את המתקפה לכיוון איזיום, מה שנקרא לימן איזיום, אנחנו בכיוון הזה, כאשר הצוותות האלה, ברגע שהם כובשים את בחמוט, הם יעשו הערכת מצב מחדש, וייצאו לכיוון סלוויאנסק קרמטורסק, מצפון ומדרום, מה שמכונים הצוותות, הצוותות הגדולות, כדי לעקוף באזור המישורי הזה כאן, להשתמש בו, גם באזור של הכבישים, ולהתקדם לכיוון הערים האלה, כדי להשלים את כיבוש של מחוז דונצק. זה האזור הלחימה שאנחנו רואים אותו, זה המצב, משימה של האוקראינים זה נסיגה והשעיה, מבצעים אותו היטב, משימה של הרוסים זה כיבוש שטח, מבצעים אותו רע מאוד, עם הרבה מאוד עבדות, ומאוד מאוד באיטיות. אנחנו נתייחס לעניין הזה של במקביל לנסיגת לקרב הישעיה שאנחנו רואים מצד האוקראינים, אוקראינים גם מתארגנים ללחימה מתקפת נגד גדולה, כאשר אנחנו ברקע שומעים את האספקות הנשק שמגיעות, כמו לדוגמה טנקים, נגמשים, מדברים על מטוסי קרב, שדרוג מטוסי קרב, כלומר גם סלובניה, גם סלובקיה וגם פולין מוכנים לתת את המטוסי מיג 29 שלהם, מדובר ב-30 ומשהו מטוסי מיג 29, מתוכם 6 דו-מושביים שמשדרגים אותם כרגע ועושים להם שדרוג למטוס רב משימתי עם התקנה של מערכות נשק מתקדמות. ומבחינת הטנקים שאנחנו מדברים, אני יותר מתייחס לבניין הכוח של הטנק, בניין הכוח הטנקים האוקראיני, ותייחס לטנק שנקרא לאופרד 1. לאופרד 1 הוא טנק כמובן מיושן, הם אמורים לקבל מחצית מהכמות של הטנקים, אמורים לקבל לאופרד 1, והלאופרדים האלה הם יהיו משודרגים עם מערכת מיגון נוספת, כמו שאנחנו רואים אותו כאן בתמונות, ולמטה אנחנו רואים את הלאופרד 1 המקורי, הוא לא עומד אפילו, לא עמיד בפני אפילו RPG, לא טנדמי, כלומר RPG הרגיל שלנו, PG-73, מה שאנחנו מכירים את הפגז הזה, ומה שהולכים לעשות, להוסיף את האזור הלבן הזה של המיגון הפסיבי, מה שבזמנו ישראל ביצע פרויקט עבור הטורקים, אותם פרויקטים יש גם במערב, והם כרגע משדרגים עם המיגון הפסיבי, כאשר המיגון הפסיבי זה ברמה של מרכבה סימן 3, או יותר נכון, מגח 7. אם אתם זוכרים את הטנק מגח 7, זה הרמה של מיגון שהם רוצים להביא את הטנק הזה,
אנחנו לא נתייחס לטנקים יותר מתקדמים, שמדברים גם שהם יגיעו שזה לאופרט 2, A5 ו-A6, עם תותח מוערך, והטנק הזה שאנחנו רואים אותו לאופרט 1, הוא טנק מערכה עיקרי של האוקראינים לחודשים הבאים, צוות 4 אנשים, תותח 105 מילימטר, סלילי, 43 פגזים בבטן, מערכת בקש די מתקדמת, מיגון פסיבי עד 750 מילימטר בחזית בהשוואה ל-RHA, שזה Road Homogenic Armor, ויחידת כוח, אנחנו מדברים על מנוע משודרת של 819 כוחות סוס, ויחס משקל הגענו בחישוב לאחר שערכתי לאחר שיווק, 14.5 קילוואט לטון, משקל 60 טון, זה הטנק המערכה העיקרי שאוקראינה תקבל, וככל הנראה היא תבצע. מבחינת, אם אנחנו מדברים על הצוות קרבי מחלקתי, כפי שהם ככל הנראה בונים אותו על בסיס, על בסיס הנתונים שיש ברשת, על בסיס האמל"ח שהם מקבלים אותו, אז אנחנו נראה צוות מחלקתי מאוד מאוד חזק. הם מדברים על שני טנקים במחלקה, ושני נגמשי ברדלי במחלקה. בנוסף, יותקנו על מערכות, לפחות על שניים מהם, מערכת שאנחנו רואים כאן, זה מערכת נגד רחפנים, לחסימה של רחפנים. אנחנו רואים שיותקנו בכל מחלקה, יהיה להם יכולת ביצוע מודיעין חוזי, חזותי, ויכולת של דרונים התקפיים מסוג Switchblade 600 ו-Switchblade 300. כלומר, אנחנו מדברים על צוות משולב, כאשר מדובר גם ב-14-18 לוחמי חרמש מסתער. כלומר, היחידה הזאת כמחלקה תהווה שלוש כאלה יבוא פלוגה, כאשר בפלוגה אנחנו מדברים על שלוש מחלקות סכם, טנק צוות מנפאי, נגמש צוות סמך מנפאי, שבעה טנקים, שבעה נגמשים, ו-54 לוחמי חרמש מסתער. כמובן שגם ברמה של הצוותים של המנפאי וסמך מנפאי, יהיה להם את המערכות האלה. זה על בסיס מה שיש, זה הערכה שלי. אני לא ראיתי תוכניות של צבא אוקראינה, אבל אילו היו נותנים לי, מה שנקרא, לסדר את האמל"ח הזה בצורה הכי הגיונית, זה ההיגיון שהייתי מציע להם לעשות. וכשאנחנו מדברים על גדוד, אנחנו מדברים על שלוש פלוגות של מה שנקרא חרמש, ושלוש פלוגות סגם, טנק נגמש חפת מג"ד, טנק ונגמש חפת סמג"ד. 23 טנקים, 23 נגמשים סך הכל, עד 120 לוחמי חרמש מסתער, והקצאת מסקר, הקצאת קרויי כנף התקפי, כלומר אנחנו מדברים על המסקר מסוג מ-24, מ-8, מה שיש להם, סוכו 25 עם הקצאה מחיל האוויר, וכמובן ביירקטרים התקפיים כסיוע. עכשיו, כל זה מאוד מאוד יפה, מאוד נראה טוב, והם באמת יפעילו את הכוח ומתאמנים כדי שהדבר הזה, אגב, הייתי אומר שכדי להטמיע את המערכות האלה מבחינת השימוש חלק, אני חושב שצריך לפחות שנה. ואדם, אחר כך אתה תגיד מה דעתך על הדבר הזה. והמפתח של כל הדבר הזה זה פיקוד, שליטה, מודיעין, מטרות, הערכת נזק, לוגיסטיקה, כימוש ורפואה. כלומר, אם אנחנו מדברים על C5ISR, כן, אני יוציא, אתה יודע מה, אני יוציא את ה... ארשום רק C4I, כי סייבר הוא לא צריך, אני ארשום Command, Control, Communications, Intelligence, Surveillance, Reconnaissance, Battle Damage Assessment, ו-Logistics, Ordinance and Medicine, כל הדברים האלה הם צריכים להיות חלקים כדי לבצע את המתקפה שזלוז'י מתכנן אותו בכיוון אופרטיבי שאני לא יודע אותו, אבל סביר להניח במידה והוא יאמן את הכוחות, והכוחות יהיו מקצועיים בהפעלת אמל"ח בשילוב מיטבי, על בסיס מה שאני רואה ברוסיה, הם יצליחו לעשות את המתקפה הזאת. אנחנו מדברים על המטוסים, המטוסי קרב שהאוקראינים, אוקראינים למעשה אמורים לקבל שדרוג, אנחנו מדברים על שני מטוסי קרב עיקריים שזה סוכו 27 ומיג 29, כאשר האמריקאים מתכננים לשים להם מקמי אייסה בטווח ארוך, לשים להם, היות ונגמר להם כבר פעילי אוויר אוויר מסוג R27
ו-R73, היות ונגמר להם, הם הולכים לקבל את האמרה מסוג C5, C7, שזה הטיל הזה כאן, אנחנו מזהים אותו, סליחה, מחילה, זה הטיל הזה האמצעי, וכמובן AIM-9X, שזה המקבילו האמריקאי של R73, עם מערכת הניהוג וקטורית, עם זוויות התקפה ועם G גבוה, לקרבות אוויר צמודים, למרות שקרבות אוויר צמודים ראינו רק בתחילת המלחמה הזאת, מאז לא ראינו אותו. בנוסף, יש פוטנציאל לשני המטוסים באמת לשים לו גלאס קוקפיט, להחליף להם מנועים ליותר חזקים עם מערכת בקרת מנוע יותר מתקדם, חימוש אוויר קרקע שנקרא סטורם שדו, ההוכחות לכך שמטוסים נוסעים ניתן לשדרג, ישראל עשתה זאת עם מטוסים רבים בעולם, במיוחד מטוסים אזרחיים, מיג 21, מיג 23, מיג 29 וסוכוי 30, עם טילי פייתון 4 וטילי דרבי, אנחנו רואים אותם כאן, ולכן הדבר הזה כן אפשרי לעשות אותו ביחסית זמן קצר. אגב, אם הם מקבלים את הטילי פייתון, זה נותן להם יתרון מאוד מאוד גדול, כי הטיל הזה הוא פשוט, מה שנקרא הטיל שאומר, סליחה, לא ידעתי שאתה חמקן. דבר נוסף, אם אנחנו נחזור טיפה אחורה, הפוטנציאל לעתיד שמדברים עליו של מטוסי הקרב, שזה לטווח יחסית ארוך, זה המטוסי הקרב האלה. גם כאן אנחנו חייבים לקחת בחשבון שאם למטוס הזה, למטוסים המערביים, אין להם את ה-AWACS ואין להם את הסאטלייט ודאטה לינק לשילוביות המידע והיתוך המידע בתוך מערך האווירייה של חיל האוויר האוקראיני, המטוסים האלה כיחידים הם לא שווים הרבה. הם מטוסים מצוינים, כן, אנחנו מדברים על Eurofighter שזה מטוס מצוין, F-16 שזה מטוס מצוין, מיראז' 2000 וצמין הכלל, רפאל, טורנדו, כמובן מטוס דור 3, אבל עדיין יש לו את היכולת לשאת את הסטורם שדו. אנחנו רואים על חייבים, כלומר הם חייבים, כן, שיהיה להם את ה-AWACS ושיהיה להם את הדאטה לינק, כדי למעשה לעשות את היתוך המידע של המצב האווירי בעת המתקפה עבור האוקראינים. אם הם יתקבלו את כל זה, יש להם סיכוי להצליח. טוב. טוב, דבר ראשון, אני אתחיל עם המטוסים. הפלטפורמות הרוסיות, המטוסים שלהם מדהימים. זה אוקיי, ככה. סין נכנסה במלוא משקלה לתמונה. היא הודיעה שהיא עומדת לצידה של רוסיה בכל עניין קרים, מול עמדת ה-State Department האמריקאי, שקרים צריכה להיות מוחזרת לאוקראינה, וכל מיני כאלה, כן? שקרים למעשה בידי רוסיה, נדמה לי, לפני שארצות הברית הוקמה, בתקופת יקטרינה, נכון? כלומר, מציבים תנאי שפוטין לא יכול... הוא נכבש בזמן קטרינה. סליחה, מציבים תנאי שפוטין לא יכול לעמוד בו. עכשיו, לסינים יש אינטרס שכל האזור הקרבות למעשה היום שמתקיימים בהם קרבות, וגם אזורים שהם בסכנה שהתפתחו קרבות, יש להם, לסינים יש אינטרס שיש שם שקט. הרכבות העמוסות של הסחר עם אירופה עוברות דרך אוקראינה, עוברות דרך בירורוסיה, עובדות דרך פולניה. כלומר, לסינים יש אינטרס שלא תהיה שם התלקחות, שלא יתמשך שם הלחימה, להבדיל ממה שמציגה מחלקת המדינה האמריקאית. כאמור, הסינים הודיעו שהם עומדים לצד ברית המועצות בעניין של קרים, ושמקובלת עליהם העמדה הרוסית של מסע ומתן בלי תנאים מוקדמים, שתנאי הפתיחה הם המצב הנוכחי בשטח. כנראה שעל שליט של סין, אביתר, אתה יודע איך עובדים את השם שלו, ג'י, מגיע מגיע למוסקבה ומדבר כך. יש עכשיו פתאום תפנית בפולניה, הפולנים כבר לא כל כך, דודה מדבר עכשיו על בואו נדבר, הצעה סינית עובדת. עכשיו מבחינת סדק כוחות, תראה, אני אגיד לך מה, אני אמר לך את הסדק הכוחות נכון להרגע. יש לרוסים בסביבות 750 אלף חיילים. עכשיו זה, אנחנו מדברים על
פרוסים, ביולורוסיה, כך מזרחה, מזרח הדרום לחזית שנלחמים בה עכשיו, 750 אלף חייל, 1,500 טנקים חדשים ביותר, כ-2,000 מערכות ארטילריות חדשות. עכשיו, לעניין הטנקים, כרגע הטנק שנתפס הכי מוצלח במערב אירופה, הוא הטנק הגרמני. הטנק האמריקאי יש איתו בעיה פשוטה, על כל שעת פעילות הוא צריך 3 שעות החזקה. לעומת זאת, הטנק הגרמני שהוא יעמיד מאוד, הוא למעשה מתגלה כזה שהוא הכי פחות צורך דלק, ובקרב תמרון על דרכים של אירופה יש לזה משמעות. למעשה מה קרה כאן? היה לנו צבא רוסי שהתחיל את המלחמה שרובו חלוד, שרובו למעשה גם מושחת, הציוד על הפנים, התעשייה נרדמה, וקיבלנו עוד דוב שהתעורר, צבא שלוקח את עצמו ברצינות, שמייצרים טונות של תחמושת, למשל ארטילריה. לרוסים אין שום מחסור בפגזי ארטילריה, הם יורים 152 מילימטר, והם מייצרים אותו בעצמם, והסינים כמוכים להם כמויות מפלצתיות. יצא לי לראות ירי של סוללה אוקראינית שירתה אוביצר, 155 מילימטר הפגזים שלנו. תרגולת אחרת לגמרי, אני לא יודע אם הם יורים, אם אנחנו אמורים לראות 4 פגזים בדקה, אני לא יודע אם הם יורים פגז בשתי דקות. כלומר, הכל בהתנחתה בעצלתיים, בשדה קרב, אני אומר לך, אני הסתכלתי עליהם ואמרתי להם, תוך כמה זמן, חצי יום, יומיים הם יושמדו, מה גם שהתחמושת שלהם עוזרת. מישהו אמר, קולונל מגרגור אמר נתון יפה אתמול, הוא אמר שבכלל יש מחסור בצבא ארצות הברית, אין להם בכלל מלאים למלחמה, הוא אמר שלמשל, הצבא שמוצב בפולניה, כרגע יש לו מלאים ל3 חודשי מלחמה. נגמר הסיפור. כלומר, יש להם בעיה, או יכול להיות שיש להם כל מיני מקומות שמוכרים נשק מתקדם, אבל מה שצריך, תותחים, ארטילריה, והדברים האלה מחסור נוראי. לאמריקאים יש בעיה להם עצמם. אני מעודד מהכניסה של הסינים לתמונה, אני חושב שזה מרחיק את הסכנה לאימות גרעיני דווקא, מרגיע. הפולנים נרגעו קצת, הסינים כל כובד משקלם. אני מקווה שהאמריקאים לא ילכו יותר מדי רחוק בקטע של... לאמריקאים יש אינטרס להרוס לסין את כל ההובלה הכלכלית של הסחר עם אירופה. זו מלחמה אמריקאית. אני עדיין לא מאמין שאוקראינה לוחמת בעד אינטרסים אוקראינים, אלא מופעלת לממש עד האוקראיני האחרון את האינטרסים האמריקאים. עכשיו, הבעיה הגדולה ביותר של אוקראינה זה שהיא הולכת לרכוש, לקבל ציוד חדש לגביה. הסבה לטנק חדש, למטוס חדש, לפי מקורות אמריקאים, לוקחת, הם עשו מדידה ובדיקה וכו', תיקח לפחות שנה. מה איכות הלוחם שיצא אחרי שנה? אני לא יודע. תשמע, לוחם שעבר אימון ונכנס לטנק ונכנס לקרב, הוא לוחם אחר מאשר לוחם שיש לו ניסיון קרבי באותה מערכת נשק. אל תשכחו, הם צריכים ללמוד מערכת נשק חדשה, שעובדת אחרת, עם היגיון אחר, עם הנדסת אנוש אחרת. תהיה להם בעיה גדולה מאוד, לדעתי, בהתאמה ללאופרדים, אם הם יקבלו אברמס, בכלל זה מערכת, לא אברמס, סליחה, ברדלי, זו מערכת אחרת לגמרי, וזו מערכת חיר, בואו לא נשכח, זו מערכת חיר, זה לא טנקים, כלומר ברדלי לא יכול להילחם בטנק. עכשיו, אני קורא כל מיני סיפורים על כל מיני תרומות שהם מקבלים של מערכות נשק, של טנקים, של מטוסים. זה נראה בערך כמו הצבא שלנו בתשח, עם הרבה מאוד מקורות נשק ועם בלגן עצום.
מבחינה טקטית, מבחינה אופרטיבית, ובעיקר מבחינה לוגיסטית. הנקודת הכובד, ואני חושב הנקודה החשובה ביותר שעכשיו תהיה, באיזה קצב האוקראינים יוכשרו להתמודד עם מערכות הנשק החדשות. מצד שני, מעבר לגבול, לרוסים יש בעיה. הם צריכים עכשיו לקחת את כל הכוחות שלהם וללמד אותם ללחום. הביצועים של הצבא הרוסי עד כה אינם מעודדים. כלומר, צריכים לחזור לשלב ההכשרה, לבדוק מה לקוי, לתקן, ואז לקוות שבשדה הקרב זה יתבטא, התיקון יתבטא. סין עכשיו, ראינו את זה בתקשורת, ראיתי את זה גם לפני כן, עוברת לתעשייה חדשה, היא הולכת לשדרג מטוסי קרב שכבר יצאו שצבאות כבר לא צריכים, להפוך אותם למזלטים מתאבדים. עכשיו, זאת פלטפורמה מאוד מעניינת, אם ניקח למשל את מטוס כזה, ברגע שהוא מטוס מתאבד, הטווח שלו אוטומטית הוא מוכפל, הרי הוא לא חוזר. אבל באופן כתעשייה, בוא נחשוב, כל מדינה סביבנו, על כל נגיד 16 מטוסי F-16 שהיא מכניסה לשירות ומוציאה 16 מגיעים ישנים, הם אוטומטית הופכים למזלטים מתאבדים, וזה כלי עם כושר תמרון, אתה יכול להלביש עליו הרבה דברים, כלומר, אני חושב שזאת מערכת חדשה שהיא תיכנס לזירה ואנחנו צריכים לחשוב על זה. הסינים כנראה הפכו את זה לעסק עולמי. טוב, אני גם רוצה להגיד משהו. והנושא שאני רוצה לדבר עליו הוא הלקחים שאנחנו צריכים להפיק מהמצב שלנו מול האויבים שלנו מהמלחמה באוקראינה. ולפי דעתי, מה שרואים באוקראינה בעיקר זה השמדת אוכלוסייה. זאת אומרת, אני אומר השמדת אוכלוסייה ופגיעה באוכלוסייה. זאת אומרת, אפילו אם לא מושמדים כולם, אז מצבם נעשה, מצבם החברתי ומצבם הכלכלי ומצבם הרפואי, מצבם נעשה יותר ויותר גרוע. זאת אומרת, צריך לחיות בתנאים מאוד מאוד גרועים. החיים האלה בתנאים מאוד מאוד גרועים אולי מתאימים גם לרוסים, אני לא אומר לרוסים ממוסקבה ופטרבורג, אבל מרוב רוסיה, אז אנשים רגילים לחיות בתנאים, וזה מיכאל אחר כך אולי יתייחס לזה, רגילים לחיות בתנאים קשוחים, באותו דבר לגבי אוקראינה, שבעצם אוקראינה זה בהרבה מובנים רוסיה, זה אחת הטענות גם של פוטין, אבל מבחינת היכולת הקשיחות או החיים הקשוחים, זה די דומה. אם באמת המלחמה בעתיד, תהיה מלחמה על אוכלוסייה יותר מאשר בין צבאות, שזה מה שרואים היום, כמובן גם בין צבאות, אבל מה בעצם מספקת האוכלוסייה? לא רק שהיא נפגעת, אלא היא מספקת לוחמים חסרי הכשרה, וגם אולי מפקדים חסרי הכשרה. ואז אנחנו צריכים להעריך שזה פחות או יותר יהיה המצב שלנו במלחמה הבאה. זאת אומרת, כמובן יכול להיות שלא תהיה מלחמה, אבל צריך לעשות את הניתוח של המקרה הגרוע ביותר, זאת אומרת, the worst case analysis. ובמקרה הזה, אנחנו בעצם עומדים מול אוכלוסייה, גם בסוריה, גם בלבנון, בוודאי ובוודאי באיראן, ואולי גם במצרים, אוכלוסייה שיכולה להיות קשוחה בהרבה מאיתנו, ויכולה לעמוד בתנאים מאוד גרועים, ואילו אנחנו, האוכלוסייה שלנו, אפשר להגיד באופן כללי, לא רק שלנו, כל האוכלוסייה המערבית היא אוכלוסייה של רווחה או אוכלוסייה מפונקת שיהיה לה קשה לעמוד בזה, או לא תהיה מוכנה לעמוד בזה. וזה כמובן יכריח את מקבלי ההחלטות לקבל תנאים שלכאורה היום הם חושבים שהם לא יכולים לקבל. זאת אומרת, צריך להניח שאם לפי מה שקורה עכשיו באוקראינה, ולפי מה שאנחנו יודעים, מצב המיגון ומצב
אוכלוסייה שלנו היום, וגם הקשיחות שלה, או יותר, אם אפשר לומר, יותר הרפיון שלה והעדינות שלה, אז יש בהחלט אפשרות, כמובן עד השימוש בברירת שמשון, זאת אומרת נשק גרעיני. אני לא בא ואומר שהלקח הוא שהאויבים שלנו יכולים לחסל את מדינת ישראל. יכול להיות שאת מדינת ישראל לא יכולים לחסל, אבל יכולים בהחלט במלחמה הבאה, רב חזיתית שיכולה להיות, להכריח אותנו לוותר על הרבה מאוד נכסים לאומיים, כמו למשל לוותר על יהודה ושומרון, ואולי אפילו על חלקים נוספים. וצריך לקחת את זה בחשבון. זאת אומרת, בעצם מה שקורה פה, מה שיש שם, זה בעצם מלחמה שבמידה מסוימת קשוחים מול קשוחים. ואז הם יכולים, אם אפשר לומר, להמשיך ולהמשיך. אצלנו זה לא יהיה ככה, ויש דבר נוסף. אני לא חושב שארצות הברית או מישהו מאירופה יבואו להילחם בשבילנו. אנחנו נצטרך להילחם לבד. הם יבואו להילחם נגדנו. אני לא יודע אם נגדנו, אבל בוודאי לא בעדינו, ואלה שנגדנו לא צריכים שמישהו יילחם בעדם, יש להם מספיק כוח אדם בשביל להילחם, ואפילו אנשים שרוצים להילחם. אני לא בטוח, ואני הייתי אומר אפילו אולי בטוח, שרוב הישראלים לא רוצים להילחם. רוב הישראלים אין להם מוטיבציה, והם ירצו לוותר, כמו שלפעמים אומרים, על ג'בלאות, אבל הג'בלאות האלה זה חלק ניכר ממדינת ישראל, גם הג'בלאות בדרום, לא לדבר על ג'בלאות במזרח, וזה פחות או יותר מה שצפוי לנו, או צריך לקחת בחשבון שזה מה שיהיה, ומי שמאוד רוצה לא לוותר על נכסים לאומיים, צריך להתחיל, אם אפשר לומר, לשנות, לא רק לשפר את את כוחות הביטחון ואת הצבא, שעל זה אני כבר מדבר הרבה שנים, אלא גם לשנות את התרבות ולהפוך אותה לתרבות מלחמתית. ואני רוצה רק לתת דוגמה אחת מההיסטוריה שלנו שעבדה, וצריך לקחת זה בחשבון. כשיצאנו ממצרים, אז כמו שגם נאמר, אמנם היינו עבדים, אבל בתנאים די טובים. אפילו היו כאלה שרצו לחזור בחזרה. ואחת הסיבות שאנחנו הלכנו במדבר 40 שנה, זה להכין צבא. אבל לא סתם להכין צבא, זאת אומרת שאנשים יחלקו להם נשק, אלא לאמן אותם. אבל לא רק לאמן אותם, אלא גם להקשיח אותם. המלחמה היא לא רק ארץ האמיצים, היא גם ארץ הקשוחים. וזה לא אותו דבר, אומץ לב וקשיחות, אבל זה בני דודים. ואם אתה מאוד, אפילו שיש לך כוח, יש לך פרטנזיה, ואתה חושב שאתה יכול לעשות הרבה דברים, אבל אתה מתמוטט בקלות, כמו שלמשל רבין התמוטט, סדרה של התמוטטויות, בוודאי לפני הסכם אוסלו, לא לדבר על מלחמת העצמאות, אז מדינה שבה המפקדים הם מין רבינים כאלה, היא מדינה שתצטרך לוותר על הרבה דברים, ואולי לא על קיומה, כאמור בגלל הנשק הגרעיני שפיתחנו, שזה הייתה יוזמתו של בן גוריון, והרבה התנגדו לה גם. כן. לוותר, בוא נדבר על המושג לוותר. כשמעלים את המושג לוותר על השולחן, יש תמיד אוכלוסייה מסוימת שהיא תוותר, כלומר אותה יחפרו, את הקרבים של הקברים שלה יזיזו. יש כאן כביכול כיבוש שהוא לגיטימי, בוא נניח בצורה גסה, הקיבוצים והשמאל, ויש את אלה שסומנו ככיבוש לגיטימי. אגב, זה רק בעיני עצמנו, היריב רואה בשני הצדדים לא לגיטימיים. עכשיו, אז נוותר, מה זאת אומרת נוותר? זה שאומר נוותר, לא נמצא בקבוצה של אלה שיוותרו, וזה החטא הקדמון. הבעיה שלנו היא אחרת, אנחנו צריכים להרבב את הקלפים. אין את הקבוצה שממנה נותנים את הקורבן, ויש קבוצה שממנה לא נותנים את הקורבן. כלומר, אם במסגרת הנוותר הזה, קיבוץ אחד מוותר על עצמו לטובת עזה, אתה יודע מה? אולי הייתי מדבר על לוותר, אולי הלוותר הזה נתפס בציבורית הישראלית אחרת. כלומר, אם עולה על השולחן עניין לוותר, אוקיי, יש לנו את המכלל של הקבצים לשחוט אחד.
אבל תמיד אותה מכלאה, כשהיא נוצרה בצורה מלאכותית, בתודעה שלנו, כביכול יש כיבוש שהוא לגיטימי, מהצד זה הזה של איזשהו קו, שחוץ מאיתנו אף אחד לא מסרטט אותו, ויש את אלה שהם מעבר הקו השני של אותו קו, שחוץ מאיתנו אף אחד לא סרטט אותו. עכשיו, כשנקודת המוצא שלך הבסיסית היא מתודעה כזאת, תכניס את זה את המנטליות של היהודי שחי כל החיים שלו בגטו, ויש כאלה שכמובן תופסים אותנו מהנקודה החלשה הזאת, תקבל את המציאות. אני לא חושב שהיה מישהו בכלל חושב על לדבר, על לוותר, כשהוא יודע שאיך שנוצר איזשהו ויתור, בוא נניח שלא יודע, 200 דונם, יש פחות 200 דונם בקיבוץ יקום, חושבים, האדמה הכי יקרה באזור המזרח התיכון, מפריחי השממה, נגיד. קודם כל, התייחס מאורי. שוקים, אמרת, להתייחס אליו, אז אני אתייחס לזה. בוא נגיד ככה, אין אדם שרוצה להיות פשוט. אף אחד לא רוצה להיות פשוט. רוצה לחיות חופשי, מה שנקרא, תחיה ותן לחיות. זה הבסיס של הקיום של כל אדם ואדם. עכשיו, אבל יש מישהו שלא מסכים עם החוק הזה, ובא מנגד ועושה את מה שרוצה. אוקראינים הם לא חיים כמו אותם נושאים שנלחמים, אותם ברמה יותר גבוהה. באוקראינה ההתפתחות של אזרח מאז פרופה של ברית המצות היא הרבה יותר גבוהה. בתחילת המלחמה, לא יודע אם ראיתם, אנשים, החיילים הרוסים, שדדו אסלות ומכונות כביסה, שתדעו לכם. אין להם את הדברים האלה, אין להם את הלוקסוס הזה. אתה תגיע למקום נידח ברוסיה, השירותים נמצאים 150 מטר מחוץ לבית, בבודקי הזה שאתם מכירים אותו. יש, גם באוקראינה יש מקומות כאלה, כן? אבל יש מקומות יותר, בוא נגיד ככה, הבדואים בנגב יותר מפותחים מאשר מקומות ברוסיה, עד שאתם מבטאים. מצבם הרבה יותר טוב. לכן, קשיחות, אני לא חושב ש... אולי יש לו יותר אדפטציה ללכלוך או חוסר סניטריה, כן? אבל דיזינטריה לא חסה על אף אחד. כך, אל תשטוף ידיים, במצב של לחימה, תפתח לך מנת קרב, תאכל אותו לא שטפת ידיים, חטפת דיזינטריה. הכל מאוד מאוד פשוט. לכן, מקצוע לוחם, מקצוע לוחם, זה מקצוע שיש ללמד אותו, והמקצוע לוחם, זה דווקא בוחר את האנשים, ולא בן אדם יכול לבחור את המקצוע הזה. כשאנחנו מדברים על מדינת ישראל, או אף אחד לא יילחם או כן יילחם, אני גם לא מסכים איתך. יש לנו על מה להילחם. אלה שעלו לארץ, אני עליתי לארץ. אני יודע על מה אני נלחם. פה אף אחד לא יקרא לי ז'יד. פה אף אחד לא ירביץ לי בגלל שאני יהודי. בגלל שאני הולך עם תלית, אף אחד לא ירביץ לי את זה. אני יודע על מה אני נלחם. עכשיו, מצד השני, אנחנו גם צריכים להבין, מדינת ישראל אין לה גבולות ואין לה חוקה. אין לנו שום דבר שהוא קבוע, הכל אמורפי, וכל אחד עושה כפי שזה בא בעיניו. מדינה שהיא חפצת חיים, דבר שאני צריכה לשם חוקה. לא ייתכן שמדינה שהיא מאוימת 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה, מכל הכיוונים, אין לו חוקה, והלחימה מתבצעת, כמו שאתה אומר ביחד עם בריק, כל רמטכ"ל עושה כמו שהוא רוצה, אין חוקה. אחד הדברים שאוקראינים עשו, ואנחנו צריכים ללמוד מזה, קודם כל, בארבע שנים הראשונות, והיה לנו את זה בהרצאה הקודמת, הבעיה שם ארבע שנים הראשונות, הנשיא הראשון כבר התחיל לגבש את החוקה למדינה. איפה הגבולות של המדינה? מה נדרש מהאזרח? מה הזכויות של האזרח? מה זה שירות צבאי? מה עם הגבולות של המדינה? זה הדבר החשוב ביותר. לכן, כל עוד אנחנו לא נגדיר את הדברים האלה, תמיד יהיה לנו ויכוח בתוך פנימי, ואנחנו לא שלא נהיה קשוחים, אנחנו לא נהיה מאוחדים. אתם דיברתם בזמנו, יש סרט שנקרא גיאורגי סעקדזה, ראיתי אותו ברוסית. גיאורגי סעקדזה היה מנהיג
של מזרח גיאורגיה ב-1625, אם אני לא טועה. ובסרט הוא מראה לו, תקשיב, קח לך חץ אחד, תשבור אותו. ולוחם לקח ושבר אותו. קח עוד אחד אתה, תשבור אותו. קח ושבר אותו. עכשיו הוא אומר, מי הכי חזק הוא מכם? הוא אומר, אני הכי חזק. הוא בא, קח לך את הקבוצה של החצים האלה, הקובץ הזה, ותשבור אותם. וכל אחד מנסה, ומי שישבור אותו, אני אתן לו פרס בזהב או משהו כזה. יצא, לוחמים לא יצא יכול לשבור אותו, החזקים ביותר שביניהם. למה? כי העוצמה הוא באחדות. ואחדות נקבעת על ידי חוקים דרורים, על ידי שאזרח יודע מה הם חובותיו וזכויותיו, על מה הוא נלחם, כיצד נראית המדינה. כלומר, כל עוד אין לנו את זה, אנחנו נהיה את ההפגנות האלה, ואנחנו נהיה חדשים, ואויב יסתובב... טוב, בוא לא נעבור לנושא הזה. אנחנו מדברים על... הנושא הזה הוא של ההפגנות... לומר שאנחנו פחות קשופים, אם אנחנו הולכים לכבוש את מצרים, סביר להניח שמצרי יילחם על אדמתו. אבל אנחנו לא הולכים לכבוש את מצרים. אנחנו מגינים את ארץ ישראל בפני כיבוש מצרים. אנחנו צריכים גם לקחת בחשבון שמדינת ישראל ואזרחי מדינת ישראל, אנחנו כאן כדי להגן על עצמנו. מטוסי קרב, צבא הגנה לישראל, אני רוצה להתייחס לדבר אחד חשוב מאוד, מה שגם אדם אמר וגם אביתר התייחס לזה. צבא הגנה לישראל לא מבצעי כל עוד אין לנו מענה לרחפנים של אלי אקספרס עם רימוני ארץ הסער. צבא הגנה לישראל, תקשיבו לי טוב, אינו מבצעי כל עוד אין לנו מענה. אנחנו לא נוכל לבצע שום פעילות מבצעית, התקפית, בשטח של האויב, כדי למנוע איום כזה או אחר, בוא נגיד ככה באזור לבנון, באזור עזה, כל עוד אין לנו מענה מבצעי לרחפנים, הגנת הכוח, מה שנקרא, בארצות הברית זה נקרא force protection, כלומר מבחינת העמדות שלנו, מבחינת המוצבים שלנו, ומבחינת הכוח שנע מנקודה א' לנקודה ב', ואגב, אוקראינים, הם פיתחו את המערך הזה, ועושים שמות לרוסים, ורוסים, המתקפה שלהם באוגלדה, נפל בגלל הפעלה של המערכות האלה. בבחמות אנחנו רואים מה שזה עושה לרוסים, זה דבר מדהים. האוקראינים הצליחו להשחיל, ללמוד, להשחיל את הרימון רסס בתוך הפתח של הטנק מלמעלה. כלומר, היכולת הזאת הוא יהיה אצל אויב, והדבר הזה הוא מאוד מאוד נגיש. רימוני רסס יש מפה עד לודה חדשה, רימוני 40 מילימטר, 30 מילימטר של ווג 17 יש בכל מקום, רימונים נגד טנטום יש בכל מקום, רחפן אתה יכול לקנות אותו הכי פשוט באלי אקספרס, וואלה יש לך נשק מאוד מאוד טוב, לכן אנחנו חייבים לתת מענה בראש ובראשונה לדבר הזה. מבחינת המטוסי קרב, שאנחנו מדברים כנראה, אדם אתה התייחסת, מטוסי קרב מסוג מיג 19, מיג 17 וכל המיגים הישנים להמיס עליהם חומר נפץ, דווקא פה הנ"מ יעבוד הרבה יותר טוב, כי המטוסים האלה הם בעל חתימה גבוהה, אם יתנהל אפילו פרופיל טיסה, אם הם יצליחו רק לטוס בגובה צמרות העצים, אולי אז, אבל פה אתה צריך לתת להם מערכת ניווט מאוד מאוד טובה, לכן שידרוג של המטוס הזה לדבר הזה, זה יהיה מאוד מאוד יקר, כדי למעשה להפוך אותו לטיל שיעוט, למעשה שמלחך את הקרקע. זה לא יהיה פשוט, זה פרויקט לא פשוט, אלא אם כן מדובר באמת מטוס שממרים אותו ומכוונים אותו באמצעות שלט רחוק ותוקפים אותו, זה באמת יהיה זול, אבל אז נ"מ יעבוד בצורה המיטבית ויטיל את המטוסים האלה. אלה הם הדברים. מבחינת האוקראינים, הבניין הכוח שלהם יימשך זמן. אנחנו לא נראה מתקפה כמו שכולם מדברים בעוד חודש. לדעתי לא נראה. אנחנו עדיין נראה קרבות נסיגה והשייה, ובניין הכוח יימשך כל עוד הכוח לא יהיה מוכן. ואביתר, מה שאמרת שהרוסים לא מראים את עצמם בצורה טובה, אתה בהחלט צודק, הם זקוקים להפסקה, הם צריכים להפסיק את הלחימה ולהתחיל בניין הכוח, לבנות את הטנקים שלהם מחדש. הם כרגע עובדים עם טנקי T-62 ו-BTR-50, זה טנקים של מלחמה קרה, תחילת מלחמה קרה,
ונגבשים תפילת מלחמה קרה, הדברים האלה לא איתם הם ינצחו את המלחמה. אם אתה מדבר על השלכות, המסקנות שלי מהמלחמה שם על המלחמה פה, אין לנו צבא, התגובה של הרמטכ"ל, של שר הביטחון, של המטכ"ל, להתמרדות של הטייסים ושל כל מיני גופים אחרים, היא הוכיחה שאין לנו צבא ולא יהיה לנו צבא ביום פקודה. עד כאן. אדם, אתה רוצה הערת סיום לפני שאנחנו מסיימים? אם כבר למה שאמר אביתר, בגלל זה, זאת הסיבה העיקרית שאני כל כך רוצה משמר לאומי. אני רואה במשמר הלאומי, דבר ראשון, כוח מגן של האזרחים כנגד עריצות, כנגד צבא שעושה הפיכה צבאית סיבובית. מה הוא אומר לי? הוא לא אומר לי, אני איים עליך בנשק. הוא אומר לי, אני לא אגן עליך כדי שהאויב יוכל לאיים עליך בנשק. כנה למשטרה. אני רואה במשמר לאומי שמנותק משתי המערכות האלה, משטרה וצבא, אלא כמשמר בפני עצמו, דבר ראשון, כמגן של הציבור בפני עריצות. דבר שני, כמובן, לביטחון אישי. הרי המגיב הראשון הוא אותו אחד שהוא מותקף, ואם הוא מאומן, ואם זכינו שהוא גם כן עובר באותו משמר לאומי, אז הוא המגיב הראשון וסוגר את העניין. המעורבות, משמר לאומי ייצור מעורבות של האנשים בחיי הקהילה שלהם, בחיי הביטחון שלהם, אחד יוצא להכיר את השני, כמו שמיכאל אמר בזמנו. אני חושב שהמשמר הלאומי הוא מבחינתי אפשר להגיד שזה האור בקצה המנהרה ושזו לא הרכבת שבאה ממנו. אני חייב לומר, היות ואני מכיר את האנשים המסוימים שחלקם אומרים שהם יסרבו, אני אומר לכם, במידה והוא יביא על השאר, אין אחד שיסרב, תקשיבו טוב, אין אחד שיסרב, ולא משנה מי יהיה בממשלה, בן גביר בעצמו יהיה בממשלה, אף אחד לא יסרב. כל אחד שנתן שבועה למדינת ישראל, ילך לשם וילחם באויב בצורה, בחירוף נפש, כמו שכל אחד ואחד מאיתנו הציל. אני מכיר אנשים, אני מכיר אנשים, חבר'ה, והאנשים האלה הם אנשים מצוינים, הם אנשים טובים, להשחיל את שמם, זה הדבר הגרוע ביותר לעשות, זה ליצור טריז בעצמנו, בתוך עצמנו, מה שלא יקום ולא יהיה. מה שכן, אנחנו חייבים חוקה, כדי לאחד את העם, אנחנו צריכים, יש לנו את מה שנקרא ברית גורל, שזה השואה והגירוש ספרד שמשפחתי עברה, וכל הדברים, התלאות ואינקוויזיציות, ואלוהים יודע מה עוד עברנו במדינות ערב. עם ישראל סבל במשך 2000 שנה, מהרומי ועד היום הזה שבו הוקמה מדינת ישראל. אין לנו ארץ אחרת. אנחנו חייבים להיות מאוחדים, ולא משנה כמה אני אתווכח עם אדם, אחד יערים אדם כדי להרוג אותו, אני אהיה הראשון שיעמוד לצידו, וגם לצד אביתר וגם לצד משתה, וכל אחד ואחד, שמאלני, ימני, הומו, סטרייט, בעל דעות כאלה או אחרות, לא משנה לי, הוא אח שלי, הוא בן עם ישראל, ועלינו להתייחס אל אחד השני בצורה כזאת. אחדות זו שיציל אותנו, ואחדות יש ליצור על ידי חוקה למדינה מתוקנת, דמוקרטית, ולא רק זה, אלא גם באחד הספרים אתה רשמת, דמוקרטיה היא לא מספיקה. דמוקרטיה היא לא מספיקה, צריך גם אנשים שיהיו מוכשרים. אתה אמרת את זה, נראה לי, עם אסקין, אני חושב, דיברת עם אסקין בנושא הזה, אנשים גם צריכים להיות מוכשרים ומאומנים, כדי שגם ינהיגו את המדינה, גם יהיו אנשי מצביע, גם מדעי, מהנדס לא יכול להיות כל אחד. אני מסכים איתכם בעניין הזה. גם מנהיג של המדינה לא יכול להיות כל אחד. גם שר המשטרה לא יכול להיות כל אחד. גם שר הביטחון לא יכול להיות כל אחד. ושר המדע גם לא יכול להיות כל אחד. רק בגלל שהוא משתחל לקבוצה פוליטית, וגם שרת התחבורה לא יכולה להיות כל אחד. זה לא ג'וב. זה אחריות, והם משרתים את העם. אנחנו הבוסים שלהם, אל תשכחו את זה. אנחנו משלמים להם משכורת, והרבה מאוד מאיתנו אין לנו בית, רק כדי שהם יחיו טוב. ואנחנו נותנים את המיטב שבנו.
לכן צריכים להבין את זה, להפנים את זה וליישם את זה. הם משרתי העם. אנחנו, ואף אחד מאיתנו לא מתאים. והאחדות שלנו, הוא צריך להיות תוך כדי זה שאנחנו מבינים שאנחנו שונים, בעלי הודעות שונות, בעלי חשיבה שונה, אבל כולם מוחים וכולם מאוחדים תחת אותם חוקים. וחוק שאני מציית אליו, זה חוק שראש הממשלה מציית אליו, והנשיא מציית אליו. והחוקים עליהם צריכים להיות כתובים, ברורים, מלומדים, מיושמים. טוב, תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.